טוב, מה שלומכם? טוב לראות אתכם. למי שעדיין לא שמע, לא מעודכן, לא קרא ציפורה, לא ראה גיא פינס, ינון מגל שלנו נכנס לבידוד, כי הוא הלך לבית כנסת, מקום שכולם נכנסים בו לבידוד, והוא היה בבידוד עד יום שישי, לא לדאוג, אבל אני, כי אני בן אדם אלטרואיסט ומתנדב עם מוניטין אגדי, התנדבתי להחליף אותו. אנחנו שמחים שאתם פה, אנחנו פה מ-9 עד 10, זאת הייתה החלטה ממש טובה שלכם להגיע היום, כי תראו מי נמצא איתנו, שלום אורלי רפפורט. שלום איתמר פליישמן, ערב טוב, מה שלומך? מה שלומך? נהדר. כן? כן, למרות שלא שמעתי את החדשות, אני רק עכשיו גיליתי שינון נכנס לבידוד, אני מרגישה קצת מנותקת. אבל מזל שחברי הפאנל כאן יכלו לעדכן אותי במה קורה, בעולם האמיתי. הוא בסדר. אם מישהו דואג, הוא בסדר, מצב רוח טוב, מתלוצץ עם ילדיו. ונעבור לדוקטור, לימור סמימיאן דרש, מה קורה? ערב טוב. אני לעומת זאת אחת שיצאה מבידוד היום. רצינית? כן. חבר'ה, אם מישהו יכול לבוא לקחת את לימור מחוץ לאולפן... אפשר זהו, אני זזה קצת עתידה. אירוע הבכורה אחרי הבידוד. תחכים ממני בבקשה, דוקטור. שלא יודע, הכל בסדר, הכל תקין, באתי עם אירוח. אגב, זה קורה לא רק בבתי כנסת, גם בתי ספר. לא, זה היה לצה, אני לא באמת חושב שזה קורה בבתי כנסת, אני בעצמי הולך לבית כנסת, לעיתים, כי הם מכריחים אותי. ואיתנו מישהו שלא מכריחים אותו ללכת לבית כנסת, ישראל מאיר, שלום לך. שלום, ערב טוב. ינון, זה לא בגלל הבית כנסת. אז למה? זה למרות. למרות שהוא הלך לבית כנסת. למרות שהוא הלך. בדיוק. אולי בזכות. כן, בזכות. תראה, הוא פשוט גלגל שאני יושב פה. אוקיי, וביני אשכנזי, פרשן משפטים מדה מרקר, מה קורה? שגם הולך לבית כנסת. פינת השמאלני המוקה והעמוקה שלנו, מה שנקרא. כן, יש, יש לך איזה משהו להציר לפני שאנחנו ממריאים. שאני מתפלל לרפואתו של ינון מגל, ינון בן. רפואתו, בן אדם, זה בן אדם בשיא שלו, זה אפילו שלו בשיאו, הוא רק הולך ומטפס, ושימשיך לטפס בעזרת השם. אז הכל תקין, מישהו רוצה להגיד משהו לפני שמתחילים? אוקיי, אני אזכיר לכולם שהפטיש אצלי, אני בן אדם נחמד, אני רוצה להשתמש בו, אז תתנהגו יפה, מתחילים. מתווה טראמפ זה סוכריה מתוקה שבתוכה יש מלא מלא רעל מסוכרן. זהו הקמת מדינה למחבלים, חלוקת ירושלים ומביא סכנה למיליוני יהודים בארץ ישראל. אוסלו היה התחלה, זה ההמשך של אוסלו. אני קורא לכל מי שנאמן לארץ ישראל, מי שאומר שהוא ימני, לעמוד ולהתקומם מול מתווה טראמפ כולו. לא רוצים לא ריבונות ולא רוצים שיקחו לנו אפילו שעל אחד מארץ ישראל. טוב, זה ברוך מרזל, שהוא גם מנהל איזשהו קמפיין נגד החלת הריבונות, לפחות בתנאים הנוכחיים של תוכנית טראמפ והדיבורים על הקמת מדינה פלסטינית, אבל חוץ ממנו גם מועצת יש"ע יוצאת בקמפיין היום נגד הדבר הזה. אני היום בכניסה לירושלים ראיתי כמה חבדניקים גם, עם שלטים נגד המהלך. נכון. לא, יש גם שלטי חוצות. יש שלטי, לא, אני אומר, חלק, יש הפגנות בשטח, כמו שביני אמר, יש גם שלטי חוצות. בעצם קורה כאן משהו מאוד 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 מעניין בימין, שהתקיפה נגד הריבונות וכל התוכנית באה מימין. אני אפנה לאורלי, כי היא לא מזמן הגיעה מסיור פרופגנדה של אנשים בישע נגד הדבר הזה. איך את רואה את זה? אני... יש כמה צדדים לסיפור הזה. קודם כל, שום דבר הוא לא חד משמעי. בעניין ההחלת ריבונות הזאת הוא לא חד משמעי. קודם כל, כי אנחנו לא יודעים את העובדות. אף אחד לא יודע על מה מדובר. כולנו בספקולציות כאן, כולנו מאוד רוצים להכיל ריבונות. הרבה מאיתנו לא חושבים שנכון ביני לא שזה רוצה. במחיר... לא כולנו. שזה יהיה במחיר... שזה יהיה במחיר של הקמת מדינה פלסטינית. אז יש כאן הרבה אי-וודאויות שבעצם גורמות להרבה מאוד חיכוך. נכון שהסרטון שלנו עם ברוך מרזל הוא באמת מראה את ה... לא רוצים שום דבר מזה. הרבה מאוד ממי שלא תומך יסכים לקחת בשמחה חלק מזה. אבל עכשיו הדברים לא יהיו ברורים, אנחנו כאן... בעיניי זה פשוט יש עובדות, יש סילוף של העובדות. מימין ומשמאל, מימין ומשמאל, באופן שיטתי. יאללה, תבהירי לנו. נתחיל בזה. קודם כל, מי שקרא... אנחנו רגילים לסילוף של עובדות. קודם כל, מי שקרא את תוכנית המאה, אמנם 181 עמודים... באנגלית, 181 עמודים, תדלי מזה את זה, לך יש לי את זה על המחשב. כן, כן, מי שקרא... קראתי את זה יותר מפעם אחת, הרוב כתוב שם. דבר נוסף, התוכנית הזאת, אני אתחיל קודם כל משמאל. זה את זאת שקראת את זה? משמאל מספרים לנו שהתוכנית הולכת להכיל ריבונות על שטחי A, B ו-C, על כלל יושביהם הפלסטינים, ונותנים לנו גם נתונים כלכליים, כמה כסף זה יעזור למדינת ישראל. ברור שבשלב הזה מדובר על החלת ריבונות על 30% מהשטח, על היישובים היהודיים ובקעת הירדן. זה אחד. דבר שני, מתווה טראמפ זה מתווה כללי, זה חזון כללי. עכשיו, החוק עצמו שיכילו אותו, ואני מקווה שזאת תהיה הצעת חוק, החוק עצמו שיכילו אותו, היא בעצם ייתן באופן מיידי ריבונות, דין ישראלי, לכל היישובים היהודים ביהודה ושומרון. אין דבר טוב יותר, באמת, שכל אדם כזה היה חשב עליו... אבל אמא, יש לי שאלה. תסיימי ואז יש לי שאלה. שחשב על זה וחלם על זה במשך שנים.
ובסוף הימין, שהגיש את כל הצעות החוק אגב, לגבי ריבונות בדיוק בתנאים האלה, כל הכנסות הקודמות, נותנים לו את התוכנית על מגש הכסף, והוא עושה פריימינג למדינה פלסטינית. תגיד אתם, נפלתם על הראש? Okay. זה מדינה פלסטינית. למה אנחנו מתחייבים? חברים, לא, לא. למה אנחנו מתחייבים? בשלב הראשון, כלום? אורלי ודוקטור לימור. אנחנו פמיניסטים מאוד, אבל אנחנו רוצים גם לדבר. אבל שנייה, חברים, יש פה עוד אנשים שגם גברים. וואי, איך יצאה החלוקה הזאת בין גברים לנשים? לא יודע גם מה נתתי לכם להתחיל. איך ניזוגם כמוני נתן לנשים להתחיל בכלל. אני לא מאמין שאת יושבת על הכיסא הזה. כן. ביני, אתה מתנגד לתוכנית מהכיוון השני, או שאתה רוצה לראות? קודם כל, אני לא יודע למה אני מתנגד, כי אין תוכנית. קודם כל, תשימו את התוכנית על השולחן, ואז אנחנו נוכל לדבר עליה. זה הדבר הראשון. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר של דעתי, אתם פשוט מפספסים את העניין. מועצת יש"ע יודעת, עם כל הכבוד, שאם התוכנית הזאת תעבור, היא כבר תהיה לא רלוונטית. ובואו לא נתמם, זה מאבק של ברוך מרזל, הוא לא ממועצת יש"ע. עדיין, אבל אנחנו דיברנו, יופי, אבל אנחנו דיברנו על מועצת יש"ע. אוקיי, סבבה? יופי. עכשיו, בקיצור, מה שאני מנסה להגיד, זה שכולנו, בואו לא נתמם. שאתה מנסה להפיל את התוכנית, אז לא אכפת לך אם מועצת יש"ע תעשה את זה, מישהו אחר. לא, אני לא מנסה. תגיד את האמת. אתה בעד מדינה פלסטינית. רגע, לימור, אבל בואו לא להתבטא. לימור, יקירתי. תן לו להתבטא. אבל בואו לא נכניס מילים אחד לשני. אז תספר, מה דעתך על התוכנית? על המתווה. לימור, שנייה. מה דעתי על המתווה? אני לא מדבר על דברים שלא ראיתי. תשימו את הדברים על השולחן. טוב, עכשיו אתם יכולים לראות, אגב, אם תסתכלו על המסך, צופים שלנו כבר רואים את זה. כן, אנחנו יודעים שהוא לא קרה. גנץ למועצת יש"ע. אני כאילו, אני רוצה לשאול אותך שאלה ישראל שהיא ברמה המהותית. מדובר פה בשר הביטחון, שאמור לנהל את המהלך אולי הכי דרמטי המדיני שישראל עשתה מאז פחות מששת הימים. כן? איך קורה דבר כזה? מה אנחנו מפספסים פה? אתה נראה לי מופתע, זה הפשלה הכי גדולה של שר הביטחון שלנו, שראית? מאז שהוא נכנס לתפקיד? לא יודע אגב אם הפשלה שלו. לא, אוקיי. אני לא יודע מי לא הראה אותו, אני אנסה להבין מה קורה שם. לא קיבלת את זה בלשונו, בסדר? דווקא סביר לגמרי, לפחות ממה שאני ציפיתי מהאיש, זה נראה לי סביר למדי. תשמע, אני לא רואה פה... ברור, הוא הרי מגמגם והוא חושם, אז בטח שהוא לא ידע לקרוא מפות, הוא רק הרמטכ"ל. דווקא מאז שהוא נאמן... לא ראה אותם. דווקא מאז שהוא נאמן למצפונו והחליט לא לקחת את מדינת ישראל לבחירות רביעיות, הוא הרבה פחות מגמגם. כי זה לא אותו דבר. רגע, חשוב להגיד משהו. אין פה איזשהו ויכוח חדש ולא ירי בנגמש ולא ויכוח בתוך הימין. ויכוח יהודי עתיק יומין. האם כשליהודי נותנים אצבע הוא רוצה את כל היד, או שהוא אומר פרה פרה נותנים לך תיקח? מה התשובה שאתה מכיר? בוא נראה מה אנחנו מכירים אותם יהודים. לא, כאן העם היהודי, הוויכוח הזה הוא בתוך הימין כרגע. הוא לא, אף אחד פה לא חידש איזשהו משהו. תראו, אני גיליתי בעמוד 180 בתוכנית, לא שמתם לב, כתוב שם איזשהו משהו כזה, פחות או יותר המתווה הזה די ברור, נכון? אני לא קראתי את התוכנית. השאלה היא כזאת, האם פרה פרה, כלומר, עכשיו נותנים לי את אפרת, אחרי זה ייתנו לי את יצהר? כן, אחרי זה מסע ומתן על... או שאני אומר, תשמע, אני יהודי, לי כשנותנים אצבע אני רוצה את כל היד, ואני לא מוכן שתגידו לי את זה כן, את זה לא. אוקיי, בוא נצא את האייטם הזה ונבוא. אבל הסוף, הסוף... אל תדאגי לימור. הסוף של זה... אני לא ארגיע אותך. שמי שיחליט בסופו של דבר לא יהיה הימין, יהיה בני גנץ. כי אם לא יהיה 61 אצבעות של ימין... לא, מי שיחליט טראמפ. אם לא יהיה 61 אצבעות של ימין בכנסת... לא, מי שיחליט טראמפ זה כנראה ביידן. בסוף זה הכרעה טובה. חברים, יש לנו עוד הרבה שהמדינה הייתה שותפה לתהליך בצורה כזאת או אחרת בתוך תחומי היישובים. על זה מדובר, לפסול את זה, זה עוול, זה אי צדק וחוסר מוסריות אחד גדול. יש חשש שמבנים יהרסו? ודאי שזה יכול להיות. אם יפנו גורמים פרטיים ויגידו שזה על אדמה שלהם ויבקשו הריסה, זה יכול לקרות. אני לא חושש מזה, כי ברור שיהיו תביעות נגד המדינה, מדינת ישראל שבנתה בעצמה מאות יחידות דיור באותו סטטוס בדיוק. אבל זה בהחלט יכול להיות, ובעיניי העוול הוא שמדינת ישראל עושה תהליכים ולא מת מאחוריהם. יש פה אלפי אנשים שרכשו בתים, בנו בתים בתום לב, בשיתוף פעולה מלא עם המדינה. כנסת ישראל, ממשלת ישראל, מסדירים את זה. ובא בג"ץ ואומר לכנסת ישראל, לממשלת ישראל, אני לא מקבל את רצון העם, לא מקבל את החקיקה שלכם. זה שלטון של בית המשפט, הדבר הזה אסור שיקרה. טוב, האיש עם הבלורית המתנפנפת הזאת שראיתם עכשיו לפניכם הוא ישראל גנץ, הוא ראש מועצת בנימין, והוא מדבר על פסיקת בג"ץ שאתמול ביטלה למעשה את חוק ההסדרה. אחרי 3 שנים שהוא חנה שם בבג"ץ, לנו יש פה פרשן משפטי. לכן אנחנו נשאל אותו שני דברים. אתה הופך אותי זה. אחד, אני רוצה שתענה לי לגופו של עניין. תגיד, איך גנץ מדבר? על פסק הדין. איזה גנץ? הגנץ הזה. הוא לא מגמגם הגנץ הזה. כן. הוא כן. כאילו, מה יש להכחיש? גנץ עדיין מגמגם, וזה עדיין קטסטרופה שהוא שר ביטחון וראש ממשלה, כאילו, זה בכלל לא... הוא לא ראש ממשלה עדיין. אבל לא היה ברירה, מה לעשות? ראש ממשלה חליפי. לא, אני רוצה אבל שני דברים שתתן לי. אחד, דעתך בקצרה על המהות של הפסק הדין, האם זה בסדר, והאם יש החולשות שלו, החוזקות שלו. ואני אגיד לך למה זה פחות מעניין אותי, כי הסיפור על בג"ץ הוא כבר לא משנה, הפסיקה, כל הסיפור הוא פוליטי.
אז אני אגיד לך, בוא נתקוף את זה מהנקודה הכי מעניינת. תראה, מאתמול, אני גם שמעתי אנשים מימין וגם שמעתי אנשים בשמאל, כולם אמרו את אותו הדבר. היינו יכולים להעביר חוק מרוכח יותר, בסדר? חוק שבו היה אפשר לעשות איזשהו מנגנון של בדיקה, שבו יבדקו את הקרקעות באופן פרטני, כמו שהיה מזמן, אגב, בפרקליטות, במחלקה האזרחית, אני מדבר על לפני הרבה מאוד שנים. כן, אבל אתה יודע, בג"ץ היה יכול לבקש את זה מהמדינה גם. ואז החוק היה עובר. ואחד הדברים שמקוממים אותי, שמפריעים לי, זה שבסוף מה יוצא? יוצא שחברי הכנסת שלנו העדיפו להקריב את המתנחלים, את הבייס שלהם, לשרוף לנו 3 שנים בשביל לבכות אחר כך. רגע, ביני, לא היה יותר קל להגיע לשרוף. ביני, המתנחלים, רגע, לא, תנו לי לסיים, תנו לי לסיים. לא, אבל תתן לי לסיים דיון. לא, כדי שהם יוכלו להתבכיין ולהגיד בגלל, תתן את החוק. תדאגו לבייס. המתנחלים, לא, אני שואל על דבר כזה. כן, סליחה, מה? המתנחלים עיכבו את פסק הדין בשלוש שנים? לא, ברור שלא. אז למה זה לקח 3 שנים? לא יודע, זה לא בסדר. רק בגלל שזה לא מרוכח פסל את זה, בגלל, אתה יודע מה? הדוגמה של חוק הפיקדון וכל מדיניות המסתננים היא קלאסית. כל פעם חזרו לו מכנסת, הכנסת הגישה חוק מרוכח יותר. לא 3 שנים בסערונים, שנה, לא 3 חודשים, ובכל פעם לא מידתי ולא סביר. לא, אתה צודק. אותו הדבר, אני צודקת. למה הכנסת צריכה להעביר חוק מרוכח? ההתערבות של בג"ץ פעם אחר פעם היא התערבות פוליטית. וצריך, והגיע הזמן להודות בזה, זה מצער, אבל זה האמת. והעובדה שתמיד שופט בדעת המיעוט מגיע ממגזר מסוים, אומרת שההתערבות הזאת פוליטית, ואתה לא יכול, מספיק לעשות תקלות. אין שום משמעות, באמת. אבל מה עושים? אני רוצה רגע... השינוי, אגב, בעיניי, גם לא באמצעות פסקת התגברות, שבעצם אומרת, יש לבג"ץ לגיטימציה לבטל חוקים, ובואו נחזור לכנסת. פסקת ההתגברות היא חוק מרוכח מדי. זה דוגמה לחוק מרוכח מדי. צריך להיות שינוי חקיקתי הרבה יותר עמוק, של הפרדת רשויות, של ריסון כל המערכת הזאת. תשמע, בג"ץ נמצא בעיצומו של קמפיין ענק על הראש שלו בנסיבות אחרות, כולנו מכירים את זה, אמון הציבור בבג"ץ. ואין לי מושג מי היועץ של הצד השני בקמפיין, אבל פעם אחת תפתיעו אותנו. הדבר האחרון שאפשר לתת לכותרת הזאת של אתמול ושל מחר זה דרמה. בג"ץ הפתיעו או משהו. מה זאת אומרת? נתנו לביבי נתניהו. אגב, לקח לבג"ץ 3 שנים... רגע, לקח לבג"ץ 3 שנים לפסול את החוק הזה. לא, בבג"ץ נתניהו חזרו 100 פעם על הלכת דרעי פנחסי, בדיוק כדי לטרפד את זה, בדיוק כדי להגיד שלמרות שהכנסת שינתה את חוק יסוד הממשלה, אנחנו מתעקשים על זה. את לא קוראת רגע, אני אומר לך... תנו לישראל לדבר. הדיונים בכנסת נאמר במפורש. יש פה איש מנומס, אני מרגיש שאני צריך להגן עליו. יש פה מגזר מדוכא, מוחלש, ממועט ומקופח. קדימה, ישראל. אם לא תתנו לי לדבר, אני לא אדבר. זה אנחנו לא דואגים. אני חושב שלקח לבג"ץ 3 שנים לפסול את החוק הזה, כי הוא היה עסוק בפסילה של חוקים אחרים שיותר דחוף היה לו לפסול אותם. ותאר לך שבג"ץ היה מחליט אתמול שהוא... ב-2018 לא נפסל שום חוק. הרגע סיכמנו את אתמול לדבר. אבל אחי, תקשיבו, אי אפשר... רגע, שנייה. תאר לך שבג"ץ אומר שהוא לא רואה צורך להתערב בחוק. הוא לא רואה צורך להתערב בחוק הזה, אני חושב שזה היה דרמה של ממש. ואני אגיד רגע משפט אחרון, כי יש לנו 3, 2, 1 שניות. מי צייץ? לדבר ואז אתה מדבר. הרוחות כאן סוערות על בג"ץ, פעם ראשונה שזה קורה. מה שאתם רואים כאן זה, איך אני אקרא לדבר הזה? זה תחרות מדידת אורך מסוג כלשהו. חבר הכנסת יזהר שי צייץ, או מיש יקר והאהוב, בשבוע אחד עשיתי יותר ממה שעשית. ב8 שנות פוליטיקה, תמשיך לצייר, והוא פנה למיקי לוי, חבר הכנסת מיש עתיד, סגן שר האוצר לשעבר, אתם זוכרים את זה? יזהר שי, אני מבין שהחלטתם ללכת על לגליזציה, אבל מה ששאפת הערב לראות, זה עוד לא חוקי, אני באמת... מה הוא שעס? לא, כאילו, לעוד איזה רמה הפוליטיקאים שלנו יכולים לדרדר את עצמם ושאנחנו נסתכל מהצד ונביט? עד איפה זה יימשך, אורלי? מה הם עוד יעשו עד שנגיד להם שחררו מאיתנו? אני אגיד לך את האמת, זה לא רק הפוליטיקה, זה גם התקשורת. קראתי אתמול איזה פוסט, איזה ציוץ של חיים לוינסון שהשאיר אותי פעורת פה ולא יכלתי להתעלם ממנו למרות שהוא עשה לי כל כך רע. אני לא יודעת מה קורה שם. הרמת גנון הזאת היא לא פוסחת כמעט על אף אחד. ודווקא על זה נתת לי לדבר. מה לי ולנושאים האלו? היית אומרת לי שאת לא רוצה. תשמע, אני חייב... למה תמיד ביחסים בינינו אני איכשהו אשם? אבל תראה, התקוטטות... אנחנו נדבר על זה בבית. התקוטטות בתוך הסקרולים מאוד משעשע. סיפור של חרדי על הנוגעים בדבר. ניהלתי את קמפיין הבחירות של יהדות התורה בדיגיטל, וסרטון שלא יצא, יש לנו אותו מסודר, ואנחנו שואלים את חבר הכנסת גפני, בין לבין לצילומים, אתה יודע, יש לך עוד זמן, והוא מסכים להצטלם, אתה חייב לנצל את זה, ותגיד, 120 חברי כנסת במשכן, תן לי חבר כנסת, לא מהמפלגה שלך, שאתה נהנה לעבוד לצידו. יו"ר ועדת הכספים, מכיר את העבודה, בלי ספק, מיקי לוי.
וואלה. אומר לי, פשוט תענוג, הבן אדם אכפתי, יסודי, הוא פשוט במפלגה הלא נכונה לדעתי. אבל אני מרגיש... אבל הוא חבר כנסת מעולה. היו מקבלים אותו ליד עוד מעולה. מעולה שכמו יש... יאיר לפיד. אגב, אני באמת... לא, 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 יאיר לפיד רגע. אומר, משהו קרה לי. אני אומר... משהו שם קרה לכולם, משהו השתבש... לא, לכולם, לא למיקי לוי. כל ה-120 האלה, משהו השתבש שם באופן עמוק, בדרך שהם מבינים את התפקיד שלהם. הם מנותקים בצורה שאני לא זוכר. ואני כבר בן אדם שראה דבר או שניים בחיים. אתה יודע מה ראיתי הרבה פעמים בחיים? נו. פרסומות. עכשיו אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. אנחנו נחזור ונריב פה עוד הרבה. אני רוצה לשבח את כולכם על המאמץ עד עכשיו. תהיו טובים יותר בהמשך. פרסומות וחוזרים. ועכשיו, אחרי שדיברנו על הריבונות וכמה חשוב שמדינת ישראל תכיל את הריבונות שלה, בואו נראה מה קורה בתוך הקו הירוק, בזמן שאנחנו מתווכחים החוצה. אוקיי, מה שראיתם עכשיו זה זנב של התפרעויות אלימות. אפשר להגיד שהיו אתמול ביפו, היה לזה שתי סיבות. המרכזית היא בנייה של איזה מבנה על בית גברות מוסלמי, ותפיסת טרמפ על המחאה על הרג יעד אל-חלק, הרג הטרגי והמצער. אבל הסיפור האמיתי באמת זה שבתוך יפו מומות, רק להבנת המצב, המשטרה היום שחררה תמונות איך עושים מערב. לאוטובוס של אזרחים, הורגים אותו באבנים, יורים זיקוקים על שוטרים. אני כמובן אתחיל עם צד שמאל של השולחן ואנסה להבין מה אני רואה בעצם פה. מה קרה? מה העניין? הפגנה. אני לא מבין כל כך מה אני צריך להסביר פה. אם מישהו עלי... מה שאתה רוצה תסביר. אם מישהו עלי, המשטרה צריכה לטפל בו, זה ברור. מה, אין בכלל שאלה כאן. אני לא אבוא ואגיד לך שבגלל שזה ביפו ובגלל שזה אוכלוסייה ערבית, אז זה סבבה. לא, זה לא סבבה. אם מישהו אלים, צריך לטפל בו. אבל גם לא, אני שאלת לך את השאלה ככה. שאלת שאלה קשה. האם לאחרונה, אתה זוכר הפגנה? חוץ מיצר, שאנחנו כמובן, חלק מהאנשים ביצר, שאנחנו כמובן נגנה אותם. של אנשים שעושים מערב... שעושים מערב... לא, עושים מערב, גם זה לא קרה ביצר, זה עשו לחיילים. שעושים מערב לאוטובוס אזרחי, ומנסים לרצוח את מי שיושב פה. תקשיב, כן, בוא, אני חושב ברור, שזה אמור לזעזע אותנו קצת. שהשאלה, ברור שהתשובה לשאלה שלך היא לא, אבל אני לא חושב, עם כל הכבוד, שזה בדיוק הנקודה שם. אתה יודע, יש אלימות לא? משטרתית, לא, יש אלימות משטרתית. סיום רצח של אזרחים? תסתכל על הפלג הירושלמי. תסתכל על איזה מכות רצח הם חוטפים עכשיו. אני לא מזדהה עם שום דבר שהפלג הירושלמי לא. עושים, באמת, אבל אני לא חושב שצריך לתת להם... מיותר לציין גם אני. שצריך לתת להם מה? לא חושב שצריך להחטיף להם מכות רצח. אתם רוצים להפגינו, תפגינו. יש בעיה שהמשטרה... יש בעיה שהמשטרה... איפה הם ניסו לרצוח? אם אתה זורק, עושה מערב אבנים על אוטובוס אזרחי באמצע יפו, אתה מנסה לרצוח אזרחי. ירי זיקוקים יכול להרוג. לשמוע שתיים, למרות שיש לי שתי אוזניים, אני לא חושב. זה האוזן של M16, כן, בסדר. ירי זיקוקים, עד כמה שידוע לי, לא ניסיתי, יכול להרוג. גם אבנים. עוד פעם, שהמשטרה תטפל באנשים האלה, מה אתה רוצה ממני? אמרתי לך את זה במפורש. טוב, אמור, תסבירי את הבעיה, כי אני כאן בין הטיפות. הבעיה היא בדיוק זה, מזה שזה כאילו טוב, זה לא כזה עניין. תחשבו, תחליפו ערבים ביהודים, בסליחה, בחרדים, זה היה פותח את כל כותרות המהדורות האפשריות במדינת ישראל. איך, נו, בוקר, צהריים וערב, כל האייטמים היו על אלימות וחוסר צייתנות של חרדים ודברים. אבל יש פה מעשה שוגר, שוב, זה לא הסתה, זה ניסיון. לפגוע באזרחים, להרוג אזרחים, כן? זה מעשה שהוא מגבולות כל הקונצנזוס האפשרי. מה אין פה? החלת ריבונות. כן, ריבונות. שתחזיק, ביפו אין החלת ריבונות. ומה הבעיה? הבעיה תהיה, אם יקרה משהו בסוף, זאת האלימות המשטרתית. לא, אז פה השאלה, אני אפנה אותה לאורלי. אולי אנחנו מנסים לבלוע, להכניס את הפה יותר ממה שאנחנו יכולים לבלוע עם הריבונות הזה. אולי קודם נטפל בנגב, ביפו. במקומות אחרים, ואז נוכל להמשיך ולהתקדם. א', עכשיו עם אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, אני מקווה שהוא ייתן קצת כזה יצית משהו מתחת לגנץ עם מערכת הביטחון, ולא בהכרח נצטרך לבחור ובאמת נחיל ריבונות בכל הארץ. זאת אומרת, גם אם החלנו ריבונות באופן רשמי וגם אם לא, וגם במקומות כמו יפו, למשל, שאין בכלל שאלה, אני חושבת שעניין הכותרות, שאתה ציינת את זה שזה באמת עלה לכותרות והיה בכל הכותרות, זה בגלל שזה היה בתל אביב. אוקיי, אני רוצה להראות לכם את גודל, אני רוצה להראות לכם את גודל החרפה. תראו את גודל החרפה, יש לנו את התמונה הזאת של התדרוך לחיילי גלי צהל, לוחמי העזים של תחנת גלי צהל ביפו. אין, אבל היום הופצו הנחיות לאנשים של גלי צהל להיזהר כשהם יוצאים ביפו, כן? להיזהר, הם חייבים לדווח לשין ג'
כל פעם שהם יוצאים מהתחנה. טוב, אני חייב להתערב פה. גלי צהל נצורה? אני חייב להתערב פה. אני אגיד לך למה זה לא מרגש אותי, כי כשאני הייתי עובד מדינה כמה שנים טובות פה בירושלים, כל פעם שהייתה הפגנה, גם של הפלא וגם זה, היינו מקבלים בדיוק את המייל הזה, תדעו שיש הפגנה, תיזהרו. האזרח. אני יצאתי מירושלים, אמרו לי לסגור חלונות בגלל הביטחון של המשפחה. תיזהרו ממה, רגע, תיזהרו ממה. תיזהרו ממה. תצאו מוקדם, אם אתם לא רוצים להתקע בפקקים, גם אני כל פעם שיש הפגנה. Grant us pardon, absolution, and remission of our sins. Amen. Ooh! Just hold on and suck in. Mammy, here's for Scarlet Vickles. You can take it all back to the kitchen. I won't need a bite. Oh, yes, and you is. You's going to eat every mouthful of this. אוקיי, מה שראיתם עכשיו זה קטע מהסרט האמריקאי, אחד המצליחים בכל הזמנים, ואגב, הוא גם נחשב הכי מכניס בכל הזמנים, ביחס לזמן שלו, אבל לא חשוב, חלף עם הרוח. אתמול רשת HBO הורידה משירות הסטרימינג שלה את הסרט, בגלל שהוא משודר בתקופת עבדות, לא נכנס לכל העלילה, אבל הוא בא בתקופה של ארצות הברית, טרם מלחמת האזרחים, יש בו גילויים של עבדות וגזענות, אז החליטו להוריד, אחר כך החזירו עם מה שנקרא דיסקליימר, זאת אומרת, מזהירים את הצופים, תדעו שזה סרט בעייתי בסופו של דבר. יש פה משהו יותר רחב ויותר מדאיג, וזה מחיקה של דברים מעבר, מהפלה של, מהשחטה של פסלים של צ'רצ'יל ולינקולן, ועד מה שנקרא בארצות הברית קנסל קולצ'ר, כלומר, תרבות הדיבור, פגיעה בחופש הביטוי, פגיעה בחופש האמנות בעיניי. רק של צד אחד, כן. כמובן של במסורת הבולשוויקית לא יגעו חלילה, כן? אין בעיה עם סטלין, לנין וצ'בגה. לא, אבל אני אשאל אותך ככה, זה מפחיד אותך? כן. לא, מה שמפחיד אותי זה לא עכשיו, כן, האנקדוטה של חלף עם הרוח, מטריד אותי ביותר. קודם כל, האובדן השתונות, הייתי אומרת, הפוליטי הזה, שעובר למסע של השתקה ורמיסה של כל עמדה שהיא לא בעמדה, בקשת מסוימת מאוד של עמדות, שמאל, צריך להגיד את זה, ושמאל רדיקלי. ואגב, זה גם הדוגמה של זהבה גלאון שראינו אותה, שפתאום רק השמאל יש לו את הגבולות האמת והשקר, מה מותר ומה אסור להגיד. אם אתה לא יושב בדיוק בגבולות הללו, אז עכשיו זה לא רק שאנחנו נצנזר אותך בעיתון, כן, בניו יורק טיימס באיזה מאמר דעות, זה בכלל לא לגיטימי שתביע את העמדה הזאת באופן גורף. אפרופו, עושים את זה לסנאטור רפובליקני, תחשבו מה היה קורה פה אם עכשיו לא היו נותנים לשר להתבטא בתקשורת, כי יש לו עמדות שאותו ערוץ תקשורת לא אוהב אותן. והעובדה, okay. שוב, שגם בישראל הדבר הזה לא מדובר בצורה הזאת, ולא יוצאים, זה, לא יוצאים נגד זה בצורה גורפת, אותי הוא מאוד מטריד. ישראל, אני דווקא רוצה לשאול אותך, אני אגיד לך למה. שאל אותי אם ראיתי את הסרט. אני לא חובש כיפה, אני ראיתי את הסרט אגב. כן. אני לא חובש כיפה. אני הולך לראות אותו היום דווקא. זה לא סרט שאיזה שלוש שעות כדרך אגב. סרט ארוך, כן. אבל זה לא... הצלחה, אוקיי. אבל עובר בטיל, כשנהנים. אני, היה לי כיפה, אבל אני הייתי 30 שנה דתי, אני יודע לזהות דתות כשאני רואה אותן מתחילות להתנהג, כאילו הצנזורה, כן. והתקסים, והטהרה, והכפרה עם ההשתחוויות, וכל הדברים האלה. מה אנחנו, מה, באמת מה אנחנו רואים כאן? שמע, א', אין שום קשר בין הדתות שאתה מזהה לבין הדת שאני שוט, מקיים. אני מדבר על, על המאפיינים של דת, כן. קיימת גם אצלנו, כן. זה טרנד, אפילו לא טרנד, זה יחלוף יותר ממה שאתה חושב. יותר מהר הסרט, מהרוח. הסרט הזה, אני אומר בגאווה חרדית, לא צפיתי בו, לא בגלל בעיות של גזענות או משהו כזה. נראה לי שאם אני כן אצפה בו באיזושהי גרסה, זה בזכות החרם הזה, והוא הרבה לפני הפריצה הגדולה שלו. הסרט הזה. אתה אומר עכשיו, כאילו... ככה זה נראה לי, ההצלחה שלו עד עכשיו הוא בחיתוליו, ממש. הוא הולך לככב, אתה יודע מה, אדרבה, תצא גרסה לחרדים שיוכלו גם לצפות בזה. אל תאמר על זה. מה זה הסרט הזה, חלף עם הרוח, ותראה תוך כמה זמן אומרים, יש לי איזה מצונזר, אם אתה רוצה, אני יכול לשלוח לך את זה מהאינטרנט רימון, מה שאתה רוצה, אתה יכול לפתוח את זה, הפריצה הגדולה של הסרט עוד לפניו, ותודה למארגני המחאה. טוב, קודם כל ברור שאני לא מזדהה עם השתקת שיח וכל זה, אני לא מזדהה עם זה, אני בכלל לא מבין את הקטע הזה, אבל אני גם חושב שמצד שני גם צריך פה, בוא להסתכל על הדברים, כן? באמת בקוויתם, כאשר הם, הרי מה קורה בארצות הברית? בארצות הברית יש באמת בעיה מאוד גדולה של אלימות משטרתית כלפי שחורים. זאת יש בעיה. יש אלימות משטרתית נקודה. נקודה. גם כלפי שחורים, גם כלפי ילדים, גם אורי נשים. אין לי עכשיו בשלף בזה, אבל מהנתונים שאני כן ראיתי, אז בואו רק נסכם. בואו נעשה סיכום בשולחן. רגע, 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 אורלי, שנייה, תודה, יש לי התבטאות חשובה. בואו נעשה סיכום בשולחן. אם אנחנו רוצים לדבר ולהגיד שיש על משהו בעיה גדולה, בואו נשים את זה על נתונים. כי הנתונים לא נכונים. הנתונים אומרים הפוך, בדיוק.
מצייץ. מצייץ, או, זה הרבה זמן לא היה לנו אילן לוקאץ', כתב התרבות, אם כבר דיברנו על תרבות של ערוץ 2, מגיב שוב לאורלי לוי, אורלי לוי מתחייבת, מאיפה זה נשמע לי מוכר, שורדות, זמות יקרות, אל תבנו, אל תפתחו ציפיות, אני לא יודע מה זה, אל תבנו ציפיות, אל תפתחו ציפיות. אורלי לוי, אם אתם רואים את הציוץ, עשתה איזושהי פעילות עם דרי רחוב ושורדות זנות. אני חייב להגיד לכם, וואלה, הוא צודק. הוא צודק. במה הוא צודק? תשכנעו אותי אחרת. במה הוא צודק? שאי אפשר לסמוך על שום מילה שאורלי לוי אומר. בניגוד לשאר הפוליטיקאים שעומדים בכל המילה שלהם? אדרבה ואדרבה, אני מוכן לכתוב את זה לכל פוליטיקאים. אבל בואו נדבר על הגופו של עניין. עזוב, אם היא תצליח להשיג את הכסף הזה, זה דבר חיובי או לא? זאת השאלה. בעיניי זה דבר מדהים. אם היא תצליח, הלוואי והיא תצליח. אתה יודע מה? הצלחתה, הצלחתנו צבי. באמת, אני אומר לך, למה הוא צייץ את זה? כי ברור שבשמאל, ברור שיש הרבה מאוד כעס מוצדק על אורלי לוי, כי את לא יכולה לרוץ עם העבודה ועם מרץ, כן? להגיד, אני תומכת בגנץ. זה שהיא לא רצת לשבת עם הרשימה המשותפת, אני יכול להבין את זה, אני לא אוהב את זה, אבל אני יכול להבין את זה. אבל זה שלך ויצ, זה שלך, רגע, דקה אחי, רגע. יכול לרוץ על ההבטחה שלא תשב עם המשותפת, ולבגוד בהבטחה הזאת 3.5 שניות אחרי הקלפי. ושלוש פעמים. לא מבין למה על זה לא מדברים. שנתניהו אומר לקרן מרציאנו, כן, אני לא הולך לבקש חסינות, אבל אחר כך הוא הולך לבקש חסינות, זה ברור שהוא הפר את ההבטחה שלו, אבל מה לעשות, של הבייס שלו זה לא מעניין. הבייס של גנץ לא היה אכפת לו שהוא יישב עם המשותפת. איפה אתה מביא את הנתון הזה גם? זה דווקא יש. זה דווקא היה בסקרים. זה היה בסקרים. זה היה בסקרים של פילבר. זה היה בסקרים של פילבר. לבן היה רוב נגד הרשימה. רגע, מישהו עשה סקר על הבייס של אורלי לוי, אולי הוא גם בעד. איזה בייס יש לנו, בחייך. מה זה? איזה בייס יש לה, אחי, מה? אני מזהה כאן צביעות מסוימת. זה פשוט מגוחך, הרי זה בדיוק הוויכוח שיש עכשיו. חש פה צביעות. לא, כן, זה שבועטים השכם והרווח עכשיו בגנץ מצד שמאל. על מה הם לא סולחים לו? הם לא סולחים לו על הרק לא ביבי. נכון, כי זו הייתה הבטחת הבטחות המשמעותית שלו. זה מה הכי חשוב. מה את רוצה? לא אכפת לכם המדיניות. גם המצביעים של גנץ רצו שתהיה אלטרנטיבה לביבי. לא אכפת לכם האידיאולוגיה. אתה שואל אותי, טעות. לא היה שום טעות. הוא אמר את זה כזה מה שמצביעים. כנראה שהוא 3 יחידות. אבל רק לא ביבי זה מדיניות. אני לא רוצה לסיים, חברי דוקטור. אוקיי. אז לא אכפת לכם המדיניות, לא אכפת לכם האידיאולוגיה. איזה לכם? מה? לא, בדיוק אמרת הרגע, רק לא ביבי. אז הבגידה, בערך העליון. לא, אני לא אמרתי, לא נכניסים לתת. לא נכניסים לתת. אני גם רוצה להתחילים לתת. הבגידה בערך העליון של רק לא ביבי. לימור, בוא ניתן לאורלי, ואז נצא לפרסומות. אז יש, רגע. אבל אנחנו לפחות מסוגלים להעביר ביקורת. אתם הכל ביבי ביבי. לא, אתם לא מסוגלים להעביר ביקורת. אגב, קפץ לי הביבי. אתה זה שכנסת אותי. אז תקשיבו, כן. החבר'ה של גנץ היו כאלה שאמרו, אנחנו ננצח את ביבי ורק לא ביבי, מצד שני היו באמת אנשי מרכז תמימים שהלכו להצביע למפלגת מרכז. זה מתחלק שם אחר כך שהוא הפר הבטחת בחירות אחת או אחרת. זה לא אומר שלדעתי הרוב היו מעדיפים שהוא יישב עם ביבי, והרוב הרבה מהם אמרו, נלך משותפת. אוקיי, אורלי, אנחנו צריכים לצאת את הפרסמות, אני רק אגיד... בהצלחה לאורלי. אני רק אגיד שהדבר הכי שיכול להגיד פה על לוקאץ' זה שאורלי לוי זה טרף קל. תהיה קצת יותר אמיץ, בן אדם. בינתיים אנחנו נצא לפרסמות וכולכם תשתו מיץ אומץ, נחזור ויהיה כיף. עכשיו ללימון השבועי. מה זה הלימון השבועי? זה התקרית המסעירה בין קלמן ליבסקין לזהבה גלאון. אנחנו הולכים לסחוט את הלימון הזה עוד פעם, כי הוא ממש מעניין. שימו לב. מה הדבר השאלה? לא, השאלה שלך היא בעייתית. לאישה שגבר מנסה לאנוס אותה, היא... אני מציעה שתרד מהמשל הזה שלך. אני לא רוצה, לא רוצה. המשל שלך אין מקום. לא רוצה. רק את אומרת, לנסות לחסל אותנו, את הישות היהודית במדינת ישראל, זה פחות מאונס. לא, אני אשתמש בזה. כדי לעשות הגבלה בהשוואה. אל תשתמש באונס נשים לשום דבר. מה יותר חמור? לנסות לחסל את הישות היהודית בארץ ישראל, זה פחות חמור מאונס? יותר חמור מאונס מה? אני שואל, מה היה כאן ב-48? אני אענה לך על זה. אוקיי, זה למי שלא ראה את הקטע, הדיון נעים, מותר להשוות דברים לאונס, התשובה היא כמובן כן, מותר להשוות מה שאתם רוצים ומה שאתם רוצים. אגב, אונס זה לא רק דבר מיני. חברים, אני יכול להוריד לאייטם? אונס זה לא רק דבר מיני. את נתת פה, נתת רעיון, אנחנו נמשוך את הליד הזה עוד שנייה. אני רק אספר לצופים שלא סתם הבאנו את זה באמת, אלא היום זהבה גלאון המשיך את הדבר הזה, כתבה מאמר בארץ. שהוא פחות או יותר הרוח שלו הייתה, שצריך להוריד את הכפפות ולא לפחד לענות ושהימין הוא... וכולי וכולי וכולי. אבל בגלל שאורלי אמרה שאונס הוא לא רק מיני,
אונס... תסבירי. אני יכולה לאנוס מישהו לעשות משהו, זה לא אקט פיזי. לכפות כאילו. לא, הוא אומר שם אישה שאנסו אותה. בסדר, הוא מביא דוגמה מזה. לא, קלמן דיבר על אונס ברמה המינית. בסדר, אני רק אומרת, ברמה הדיונית, אונס זה לא בהכרח רק דבר מיני. אוקיי, תודה על ההערה לשונית. אבל איתמר, לא אמרת. כי זו מילה שחוזרת על עצמה ותמיד מקבלת את ההקשר הזה. את מה שזהבה גלאון כתבה עוד במאמר. כי אישה מפריע לך שמשווים משהו לאונס, אני חושב. רגע, לא, מה שעוד זהבה גלאון אמר במאמר, זה בדיוק ההכללה, שהימין הוא הומופובי, מיזוגני, גזען. כל ההכללות האפשריות על הימין, האיום והנורא. אבי גם אמרה שהוא שולט בתקשורת. ושולט בתקשורת, וזה... זה בסדר, בערוץ הזה אולי. זאת לא הסתה, וזאת לא השתקה, וזה לגיטימי. אני רוצה להגיד שלוש נקודות קטנטרות. רגע, וזה לא היפוך של קורבן ותוקפן, כי מה שזהבה גלאון חוותה שם באולפן, אני יכולה להגיד בתור משתפת פאנלים ימנית, חווים בערך בכל ההיסטוריה של התקשורת הישראלית. אין, לא נותנים לך להוציא מילה מהמשפט, מילה מהפה, מרגע שאתה נכנס לאולפן ועד שאתה יוצא ממנו. אז פעם אחת תרגיש איך זה. קודם, ממש הוויכוח הזה, הקולני הזה, לא משהו חדש, יש משהו מאוד מאוד יפה בו, שקלמן בצד של המראיין וזהבה בצד של המרואיין, זה מגניב, זה לא ראינו כזה דבר. בדיוק, היפוך. פשוט נהנה לראות את זה. שתיים, השבוע, המחבל, הרוצח והאנס של אורי אנסבכר, הודה ברציחתה ובזה שהוא אנס אותה. אני חושב שאם יש משהו כמה אירוני, לצערנו, שאפשר להשוות לזה, זה פשוט את המקרה הזה. ודבר שלישי, כולם מדברים על קלמן וזהבה, שמתם לב איך אריאל סגל נהנה שם? היא אמרה לו, תיישב כמו עציץ, אתה לא מדבר. יושב ונהנה, אתה פשוט, וואי, לא ראיתי אותו מתמוגג ככה. מבסוט, זה פרח מאושר. סוף סוף מישהו עם קלמן, לא, סוף סוף קלמן מסתבך קצת. רואה את זה בלייב, אחרי זה מסתבר לכל החבר'ה, אני ישבתי שם. אני רואה אותך בוער כמו... לא בוער, קודם כל, אני לא חושב שזהבה הייתה צריכה להיזהק. מותר לקלמן להביא את הדוגמה הזאת, בעיניי דוגמה לא מוצלחת וטיפשית, אבל מותר לו להביא את הדוגמה הזאת, כן? לא צריך לסתום לו את הפה, הכל בסדר. אבל כרגיל, לצערי, זה קורה לא מעט. מחליפים פה, אין סימטריה בין כל דבר. תבינו, לא כל דבר שווה לאותו דבר. בין הפלסטינים שניסו להחריב את הקמת מדינת ישראל, שיצאו נגדנו במלחמה, שניסו לרצוח ולהרוג בנו, אז הנכבה שלהם שווה למה שאנחנו באנו. מה שהיא מנסה, מה שאני מבין מהדברים של זהבה גלאון, ואני לא הדובר שלה ואני לא רוצה להסביר אותה, אז דבר בשם עצמך. אני מדבר רק בשם עצמי. אומרת זהבה גלאון, ומה שאני מבין, היא אומרת, תקשיבו, יש פה שני עמים, יש להם שני נרטיבים, שכל אחד מהם אומר, אני הקורבן. מה זה נרטיב? שניהם אומרים, זה מה שקלמן אמר לה. זה בדיוק הפיכול. אם אני אנסתי מישהי, ואני אגיד, לא אנסתי אותך, הנרטיב לא, אבל אתה אומר, לא אנסתי אותה, זה לא אומר, היא אנסה אותי. זה הבדל. זה דיבור פוסט-מודרני שאין אמת, ואין היסטוריה, והכל לגיטימי. אלף לימור צודקת. זה לא קשור לפוסט-מודרני, זה בכלל, אני לא מבין למה. לחלוטין. זה לא קשור. להגיד שהנרטיב הזה הוא שווה ערך לסיפור האמיתי של ההיסטוריה שהיה כאן, זה להפוך את היוצרות, זה להפוך קורבן ותוקפן, זה להפוך את הישראלים למחוללי נכבה, במקום לנרדפים ורדופים בארצם. לימור, הבעיה שלכם, באמת, אני אומר לך, הבעיה שלכם זה שאתם כל הזמן רוצים להיות, הבעיה, בסדר, הבעיה שלך זה שאת עכשיו רוצה להיות צודקת, ואת לא רוצה להקשיב. לא, עכשיו זו הבעיה שלי, כי אני מסכימה. את לא רוצה להקשיב. עכשיו, אני יהודי, אבל לא, אבל רגע, תנו לי לכרוך את החבל סביב צווארי. תודה. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד... לא, אני לא מסכים איתך, אל תדאג. לא, חשבתי לרגע, בוא. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד... אני לא יודעת אם זה היה עוזר לי, אם היית צודק. מה שרציתי להגיד זה שכאילו... אני יהודי ואני ישראלי, ואני לא... אני חושב שהפלסטינים טועים, אבל אותי פחות מעניין עכשיו מי צודק. Empty. It's empty. It's all empty. Look at this. You guys want to know how bad this is? Let me show you how bad this is. Empty. No guns. Empty. No guns. Let me show you what rifles I have left. Those. That's it. Those. That's the only rifles we have left. You want to look at the handguns? Let's see what handguns we have. Oh, none. And none. None. You guys want to see? אוקיי, מה שאתם רואים עכשיו זה מוכר די שמח, צריך להגיד, אולי בעל העסק היחיד ששמח כרגע בארצות הברית, והוא מוכר נשק, ומסתבר שבעקבות המהומות, הפרעות, השדידות, האלימות, הרצח שארצות הברית עברה בשבוע האחרון, מחירות הנשק עולות, שאני חושב שזה בעצם מה שניסו המפגינים פחות או יותר למנוע. טרלול, טרלול, תודה לאל שזה לא פה. אני גרתי בארצות הברית, אני זוכרת לפני הסופות שרוקנו את הסופרים. אני חייבת להגיד לכם שאם הייתי עכשיו גרה בניו יורק או בשיקגו, בעיר זה, הייתי הולכת, מרוקנת את הסופר ומתבצרת בבית. פחד אלוהים. פחד אלוהים, לא רק הקורונה. הקורונה הייתה מפחידה ולא נעימה,
עכשיו הטרלול הזה שקורה שם, ראיתי איזה סרטון של מישהו שנוסע ברכב ומראה את כל החנויות בפיפת אבניו המנופצות. כן. אין בן אדם אחד ברחוב. אגב, הרבה מהם חנויות של שחורים. אני רוצה לשאול אותך, ביני, בעניין הזה. הרי כן. אחד מאבני ההיגיון של התיקון השני לחוקה של ארצות הברית, שכל אחד יכול להחזיק נשק וכו', זה גדול. בדיוק שאם יש מצב שאו שהשלטון מחליט לכפות עליך בכוח דברים שאסור לפי חוקה, או שאין מערכות חוק מתפקדות ואתה צריך להגין על עצמך. אז אולי זה מה ש... אבל זה לא מדויק. זה לא בשיחה גאותי. ה-Second Amendment נועד לשמור על החירות שלהם מול המדינה. כן, אמרתי, אמרתי. עכשיו מה שקרה זה שהם החליטו לעשות, כן, de-statization, כאילו בעצם לבזר את הכוח... דפנדפוליסט, כן. נכון, כן, גם לא לממן אותה וגם לפרז בעצם את הכוח המשטרתי. ופתאום כל אחד צריך לדאוג לעצמו. שוב פעם, זה הטרלול הפרוגרסיבי הזה. אגב, ואם אני הייתי שוטר, הייתי מתחבט באיזה דרך. אני אגיד לך למה. אגיד לך פסח, בין. כן, כן, זה טרלול פרוגרסיבי. איך זה טרלול פרוגרסיבי? שכדי לכאורה להגן על קבוצה מוחלשת, הם מחלישים אותה עוד יותר. כי אני אגיד לך, לעשירים יש gated communities, ויש להם משטרות פרטיות שישמרו עליהם. מי שיפגע זה אותן אוכלוסיות עניות ושכונות עניות, שיפרצו להם לבתים ויעשו ביזה, ואין להם שוטרים שיגנו עליהם, כי במיניאפוליס החליטו לא לשלם כסף יותר למשטרה. זה הטרלול הפרוגרסיבי. מי מגבה כלכלית את כל ההפגנות האלה, לדעת, כאילו, את יודעת? אנחנו יודעים שיש מעורבות למשל של ג'ורג' סורוס, ואולי יש עוד גורם. יודעים בוודאות? יודעים בוודאות? לא. לא, שימו את זה על השולחן. לא, בגלל זה אני שואלת. זה כתוב בהרבה מאוד עיתונים אמריקאים. אז מה, יופי, באיזה עיתונים כתוב? לא, השאלה באיזה עיתונים זה כתוב? זה כתוב בטיימס, זה בפוסט, איפה כתוב? כשיש מחאה כזאת, ביני, לא, אני אשאל ככה, מה היית עושה אם אומרים לך זהו, מהיום אין משטרה? ברור שהייתי קונה נשק. אם אומרים שמהיום אין משטרה, תשמע, זה ברור שזה טרלול, ובארצות הברית יש ים בטרלולים. בואו נתחיל מזה, כן? שלא, ברוך השם, זה לא הגיע לפה. אבל באופן כללי, אם אנחנו מדברים על העיקרון, אני ממש חושב שאסור למכור נשק לכל אחד. אני חושב שארצות הברית זה הוכחה הניצחת לזה שאסור שכל סייקו יחזיק אקדח. זה לא דבר טוב, אני לא מדחת. ברור. אנחנו חושבים שזה קרה בגלל ההחלטה נגד המשטרה. זה בדיוק וגם אני לא רואה איזה שוטרים נוצרים ושומרים על הבית שלהם, אז אנחנו בהתרגשות מאוד גדולה מכל איזה סרטון קשה לצפייה שמגיע מארצות הברית, מתייגים את ידידיה וסיוון בקבוצה המשפחתית ואומרים, וואי, תודה לאל, איזה כיף שאתם פה. אבל זה פשוט מדהים, כי זה אחרי הקורונה לאן. כשפה יש, אומרים... את חושב כבר... שיש קשר בין... לא, אני מסתכל על תושבי ארצות הברית, בטח על אחים שלנו שבגולה, ואתה אומר, הם עברו תקופה, אין מה לעשות, אותו שהם... אגב, זה עובר לכיוון הקהילה היהודית. לא, ואצלנו יש סיכון, כאילו... זה עובר לכיוון הקהילה היהודית. אצלנו יש דיון אם עוד אפשר לפתוח את איקאה או לא... כאילו, מה אפשר לקנות? מה חיוני ומה לא? ושם יש הסתערות... מה אפשר לצרוך? בדיוק, אתה יודע, ללכת להפקות, אפשר כבר בתי תרבות, ושם אומרים, רגע, חנויות למבקר נשק, אפשר? אגב, היהודים שותקים שם, והיהודים יודעים טוב מאוד למה שותקים שם. יש סרטון שמראה את כוחות המשטרה הולכים ברחוב, והקהילה היהודית יוצאת ומעודדת. לא, היום ראיתי תמונה של שני יהודים חרדים. שני יהודים חרדים בארצות הברית. הם יודעים שהם התקווה היחידה שלהם. קוראים ברך. מה זה הדבר הזה? מה עובר עליכם? הם יודעים שאין להם ברירה. אתם יהודים, תרימו את הראש לכם, תפחו את החזה שלכם. זה לא ידיד. יהודים לא משתחווים לפני אף אחד. תעשו עלייה לישראל. אני לא יכול לראות יהודים משתחווים לפני גויים. תעשו עלייה לישראל. 2,000 שנה היה לנו כאלה. אתם משתחווים בפני טראמפ כל הזמן, אני לא מבין. אוי, לטראמפ. לא, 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 לא משתחווים. לא, זה הזמן לסגור את זה. אבל משתחווים רק לפני דבר אחד. איזה גאונות זה עשרת הדיברות, אה? אמין לי. חוץ מזה, גם הדתיים שמשתחווים זה... רגע, אנחנו הולכים לפרסומות עכשיו? כי אנחנו מדרדרים פה לעשרת הדיברות. עוד שנייה, אני ברמבה. מדרדרים? עשרת הדיברות זה מדרדרים? איזה גאוני זה עשרת הדיברות. מה עם השתתחות הגברים? חברים, יוצאים לפרסומות, בינתיים אנחנו תקראו את עשרת הדיברות. בייחוד הדיבר הראשון. לא משתחווים למשהו שהוא לא מעלינו. אלא אם כן הוא טראמפ. לא מעליכם. חס וחלילה, גם לא טראמפ. פרסומות, נרביץ לביני ונחזור. אוקיי, חזרנו. מסתבר, ככה נראה, לפי הבאזר וכל הדברים האלה. עכשיו, אתם יודעים מה הגרמנים הכי אוהבים לעשות? להגיד ליהודים מה לעשות. בואו נתחיל. מממן את הגנה המחבלים. גרמניה מממן את הגנה המחבלים. גרמניה מממן את הגנה המחבלים. גרמניה...
אוקיי, מה שראיתם עכשיו זה הפגנה שקיימה היום תנועת אם תרצו, לא יודע אם להגיד כנגד או מתחת, אבל לא חשוב, מבקר פה שר החוץ הגרמני, הייקו מאס, והוא בא לנזוף בנו שאנחנו רוצים לספח את שטחי המולדת שלנו. למרות שהוא גרמני, אני לא מבין למה הוא עושה את זה. אני אתחיל איתך, ביני, ואני רוצה גם לזרוק לך שאלה אתמול. נו. קראתי קצת על ההפגנה במוצ"ש ועל מקורות המימון שלה, זאת אומרת הארגונים. ואני שמתי לב שחלק נכבד מהם מקבלים כסף מממשלת גרמניה. באמת, כאילו, אתה אולי לא... אולי עם ניצולי שואה. כן, כן. משהו מהסכם השני. כאילו, תשקיעו ברנטות יותר ממה שאתם משקיעים. למה גרמניה כל כך... ססה להתערב לנו בעניין. לא יודע, אני לא אזרח גרמניה, אבל אני לא יודע למה הם ססים. אני שואל אותך כאזרח ישראלי. אני שואל אותי כאזרח ישראלי. מן הסתם שיש להם אג'נדה שהם רוצים לקדם, בדיוק כמו שאנגליסטים רוצים לקדם אג'נדה, והם שמים לא מעט כסף. איזה מזל שיש אבנגליסטים. אנגליסטים הם לא מדינה, אני בעיה עם זה. הם שמים לא מעט כסף. המדינה, יש בעיה שרשות מדינתית שם. נכון. אוקיי, אני לא מתלהב מזה שרשות מדינתית, אבל אתה יודע, היה חוק ש... לא צורם לך אפילו קצת שכסף גרמני מתערב במדיניות ישראלית? לא, בגלל שגרמניה ידידה... וקורא לישראל... גרמניה ידידה של ישראל. גרמנים קוראים לנו גזענים? גרמניה ידידה... חוצפנים האלה? גרמניה ידידת אמת של ישראל, והיא תומכת בנו בכל המוסדות הבינלאומיים. יש לנו חילוקי דעות בינם, זה בסדר, זה לגיטימי לחלוטין. להגיד לך שאני אוהב שממשלות שמות כסף על הפגנות, לא סובל את הדבר הזה, חושב שזה טעות מאוד גדולה, אבל זה צביעות גדולה, כי עם כל הכבוד יש ים בכסף הגבליסטי, וים בכסף אמריקאי, וים בכסף שנמצא... ממשלות שמתערבות, מדינות אירופה, מתערבות רק לטובת ארגוני שמאל. את זה צריך להגיד. יפה, וזה חמור מאוד, כי הם משנות, מנסות להשפיע פה על השיח הפוליטי הפנימי ועל המערכת הדמוקרטית מבפנים באמצעות כסף זר. ישראל לא עושה את זה, מדינות אחרות בחיים לא היו עושות את זה לגרמניה, וזה לא היה עובר לסדר היום. אבל זה דבר שהוא בלתי קטקטי. זה מעניין שהם עושים את זה באופן ישיר, יש להם דרכים כל כך הרבה עקיפות. שמחזיקה את איראן ומחזיקה את הסכם הגרעין המתרופף הזה, שמחורר מכל הכיוונים, שקורא השכם והערב להשמיד מדינת ישראל, היא מטיפה לנו על החלת ריבונות בשטחי מולדת? מה זה הדבר הזה? לא! גרמניה עוברת את הגבול. גרמניה עוברת את הגבול. גם בהסכם, גם בהסכם עם איראן, גם בהסכם הגרעין עם איראן. וגם אגב בתמיכה במדינה פלסטינית, שהמשמעות שלה, אני מזכירה לך מה שאבו מאזן מאוד רוצה לעשות פה, זה מדינה ללא יהודים. מזכיר לי את ה... מדינה ללא יהודים, אתה מבין? זה בסדר. את השמאל שמתגעגע למנחם בגין. כן. את הסיבוב השני שלנו בקטע הזה, כי הוא רוצה ש... אם אתם זוכרים את הקטע של בגין, לכו תחפשו, בגין ושר חוץ, הקנצלר הגרמני, עם הקטע שהוא אומר למי שיש לו אף עקום, הקמטף שישאר לו אף עקום. כן, ישראל. תשמע, יש איזה טרנד עכשיו עולמי חובק מדינות שאזרחים שוטפים את הרגליים לאזרחים שחורים, אם אני יכול להגיד את זה, בארצות הברית. יש לי טיפ לגרמניה. אם אתם רוצים להתייחס למה שקורה במדינת ישראל, 70 שנה זה לא הרבה זמן. תאמצו את הטרנד הזה. אני, סבי וסבתי, נרצחו בשואה, אם אתם רוצים לבוא לפה, לרחוץ את רגלינו, שמים יד... לא מדבר אנגלה מרקל. אם אתם רוצים להתערב במדיניות, תאמצו את זה. תשמע, אני לא מת על הטרנד הזה, הוא מביך אותי בעיקר, אבל אני רואה שיש כאלה שמתלהבים זה. זה יכול להיות רעיון טוב בסיפור גרמניה וישראל. 70 שנה זה לא כזה הרבה זמן. אנחנו נבין בדיוק על מה מדובר. צריך לחכות רק עוד כמה עשרות שנים. אירופה מתפרקת בכל מקרה. זה לא בשורה טובה. נו, בשורה טובה לאף אחד. זה לא בשורה טובה, אגב. אני יודעת, אבל זה המצב. זה לא המצב. פשוט לא המצב. לא יקרה. בשנות ה-60 אני שומע את הדבר הזה. האיחוד מתפרק, אני לא חושב שזה ספק אחרי. האיחוד האירופאי לא מתפרק, האיחוד האירופאי נמצא בקושי, אבל בקושי עצום, אבל בוודאי שהוא לא מתפרק. ההפך, את רואה שהוא שורד את הברקס. לא, השאלה היא אם המערכת הערכית שהעמידה את האיחוד האירופי, היא לא מתכרסמת. לא, היא לא מתכרסמת, בגלל שמה שהקים את האיחוד האירופאי הייתה למנוע מעוד מלחמת עולם. זו הייתה המטרה הרשמית שלו, ועובדה שזה לא קורה יותר בתוך אירופה. כן, אבל הקונספט של להקים גוף שהוא מעל מדינות לאום, ולחשוב שהלאומיות חלפה מן העולם, הקונספט הזה... ולכפוץ עליהם זה לא נכון. מתפוגל? זה לא נכון. אוקיי, הבן אדם הזה שאתם רואים בתמונה זה נוני מוזס הצעיר, וזה כבר נוני מוזס המבוגר. אני אפנה פה לביני, כי אני חייב להגיד שניסיתי קצת להבין את הסיפור הזה ולא כל כך הבנתי. בוא נראה אם אני מבין אותו. זה פשוט בעיתון כלכלי. אז אני, זה נוני מוזס. לא, במסגרת הזה תביעה, הסתבר שהוא השתמש בכספים של ידיעות אחרונות, ואני אשאל אותך, אתה יודע מה? אני אמא כן. בסדר? בגדול, נוני מוזס השתמש בכספים של ידיעות אחרונות. לפי התביעה, בואו צריך... לפי התביעה, לפי התביעה, כן, אמרתי. למימון הגדנתו המשפטית. עכשיו, מה הבעיה שלי כאן? אני אגיד לך מה הבעיה שלי כאן. למה היועץ המשפטי לממשלה
עדיין לא העמיד לדין את תאגיד ידיעות אחרונות וגם את תאגיד בית. אבל הוא החזיר תשובה לזה אלף פעם. די, חלאס כבר, דיווחנו על זה. למה? אני דיווחתי על התשובה, מה אתה מדבר? הוא החזיר, הוא אמר, עשינו בדיקה בנושא הזה, ולא רצינו ראיות לכאורה להעמיד אותם לדין. זה מה שהיה, אלף פעם מעלים את הנושא הזה, מעלים את הדבר הזה. עכשיו תקשיב. איך זה שהוא לא מצא ראיות? תקשיב שנייה. הסיפור הזה של העמדת תאגידים לדין, צריך להבין שנייה שזה ממש ממש לא אותו סיפור של להעמיד אדם לדין. עכשיו, אתה רוצה להעמיד תאגיד לדין, אתה צריך להוכיח שכל בעלי השליטה, כל הדירקטורים, כל הבורד, כולם היו באותו הסיפור. הסיפור של נוני מוזס, לפחות לפי מה שאנחנו יודעים... אני רק אציין לך שגם כשאתה רוצה להעמיד אזרח פרטי לדין, אתה צריך להוכיח... ברור. שכולם, גם הוא, גם פילבר, גם זה, כל היועצים המקצועיים... מדהים. כל היועצים המקצועיים... הוא עד מדינה, פילבר... זיפו הכל כדי לעסקת שוחד. אבל פילבר זה ריאל היסטור, הוא עד מדינה. פליישמן, אז... אני זוכר שהוא עד מדינה. אז זה טעות, אתה אומר עכשיו, כי זה טעות. לא, זה לא טעות. זה ריאל היסטור, הוא עד מדינה. לא, אתה לא מבין מה אני אומר. לא, וגם סליחה... אני אומר דבר כזה, אתה אומר, כמה ראיות צריך למצוא, וצריך להוכיח... פליישמן, אני מנסה להסביר לך את ההבדל בין להעמיד אדם אחד לבין להעמיד תאגיד. שאתה רוצה להעמיד... אגב, רק נגיד גם עוד משהו. זאת מדיניות מוצהרת של משרד המשפטים להעמיד כמה שיותר או להקפיד להעמיד תאגידים לדין. על אחד פרקטית המדינה השתנתה והשנה... ברור שזה יגיע נתניהו. איזה צירוף מקרים, וואלה. דווקא שנה תשתנה. לא, שאני יודע כמה שנים עבדו עליה, לכן... ברור, עבדו עליה מלא. לא משנה, עזוב. שלוש שנים עבדו על חוק הסדרה. בידיון את השבוע, תרמת. לגופו, רגע, לגופו. בסופו של דבר, שאתה מאמין אדם אחד, אז אתה צריך מסכת ראיות. פה צריך להכריח מסכת ראיות שלמה, שכל התאגיד היה בעניין הזה. עכשיו אתה רואה בזק קטנה בישור, העבירה 1.8 מיליארד שקל לנתניהו. הקבלה, בהטבות, בגלל הפעילות שלו. כן, אבל האם כל... אני רוצה את הכסף חזרה. תגבו את כל הדירקטור. תנו לי את הכסף, זה כסף שלי. עוד פעם, כל הדירקטורים. מה זה משהו? תקבעו את הכסף לחזרה. צריך את הכסף. אתה עושה ככה כזה משפט. אם היה שוחד... מה זה המשפט? תקבעו 1.8 מיליארד שקל לפי הפרקליטות. אם נזן ביטוח, נכון? מה עושים בשביל לקבל את הכסף חזרה? מה זה קיבלו כסף חזרה? קיבלו הטבות. לא קיבלו מוזמן. זה הטבות ששוות כסף. אתם אומרים לנו כל הזמן שנתניהו נתן להם 1.8 מיליארד שקל. הטבה שוות ערך, לא מעטפות שעברו. אף אחד לא חושב שזה אולמרט, שזה מעטפות. מה זה קשור? אף אחד לא חושב. אבל אם ניתן שוחד דרך כסף מסוים, תחזירו את הכסף לציבור, זה כספי ציבור. זה כספי ציבור. אז אי אפשר להחזיק את החבל משני קצותיו. מצד אחד, להגיד את התאגידים לא קשורים, ומצד שני, להגיד שהם נתנו, הם קיבלו הטבות בשווי מסוים. לא הבנת את מה שאני אומר. עכשיו, בלי קשר, כל הסיפור של נוני מוזס זה די מדהים, שאפילו ביום של המשפט, שנפתח המשפט, שוב, אותו לא סיקרו. הוא איפשהו, כן, מוגן שם מאחורי הקלעים. אני סקרתי את המשפט הזה וכתבתי, הוא היחידי שעלה, הפוך, הוא היחידי שעלה במדרגות. הוא היחידי שעלה במדרגות, שאל אלוביץ', שאל אלוביץ', שאלה כבר נתניהו מאחורה. חוששים ממנו, חוששים ממנו, ולא כותבים, ולא מדברים, ולא מספרים על זה. אני לא ראיתי, אני ראיתי שב-13, אני ראיתי שבחדשות 13, וראיתי שגם בחדשות 12, כנראה שוויינט לא דיווחו על זה מן הסתם, למרות שהם דיווחו יפה מאוד, וגם בכאן 11 דיווחו על הדבר הזה, הפוך, שאל אלוביץ', הוא זה שעלה דרך הרזה כמו ביבי. מוזס עלה במדרגות. הפוך, זה מה שאני מסביר לך. מוזס עלה במדרגות, לא היה לו שום הגנה. טוב, בסופו של דבר, שורה תחתונה זה שבנק הפועלים מגן עליו, הוא ימשיך לקבל ממנו כסף, ואנחנו נמשיך לשלם על זה. תגידי, לכאורה רק למה אני לא התחתונה. כולם נוקסים בריבונות. מימין ומשמאל. אז אולי הגיע הרגע שצריך לשים את חרב הבחירות על השולחן. ככה בימין יבינו שאם יוצאים לבחירות, יכול להיות שבסוף לא תהיה פה ריבונות בכלל. ובשמאל אולי יבינו, במיוחד גנץ וחברי כחול לבן, שאם יוצאים לבחירות, אולי הם לא יחזרו מהבחירות. ואולי סוף סוף מישהו יבין שמעל ל-50% מאזרחי מדינת ישראל תומכים בהחלת הריבונות, ויתחילו לשנס מותניים ולקדם את המעלה הנעלה הזאת ביחד. טוב, אני רואה שבטוויטר אנשים מצייצים ביני משתעל וכל זה, אז אני רוצה להגיד לכם שאני עשיתי בדיקת קורונה ואני יצאתי שלילי. אבל אני רוצה לספר לכם כמה זמן לקח לי לקבל את התשובות האלה. אני ביקשתי מהמרפאה שלי בשבוע שעבר ביום שני, בואו תתנו לי תור לבדיקת קורונה, נתנו לי ביום שלישי. ביום שישי בערב, בגלל שאני שומר שבת, אז לא יכלתי לדעת, אבל במוצאי שבת ראיתי שרק ביום שישי בערב קיבלתי את התשובות של הבדיקות של הקורונה. זאת אומרת, שהייתי בבית כמעט חצי שבוע. חלאס, תפתרו את הבעיה הזאת. אגב, זה מה שמעניין את הציבור לשמוע. אורלי. טוב, אני רוצה לדבר על העסקים הקטנים, על העצמאים, על כל האנשים שנפגעו בתקופת הקורונה. קודם כל, זה הזמן שלנו, מי שיכול לצאת, לקנות, לעזור, לתמוך איפה שאפשר. ועכשיו בקשה אליכם, מי שנפגע,
תציפו את הדברים. אם תשבו בבית, תספרו לחברים, ולא תתחילו לדבר על זה ולהעלות את זה ברשתות החברתיות, לא נדע, וזה לא יגיע לתקשורת ולא יגיע למי שצריך. צריך לצאת למחאות ומה שאפשר, בשביל שכולנו נשרוד. טוב, לקשר בין פרשת השבוע העתיקה לנושאים החדשותיים, בדרך כלל, אם אתה לא סיוון רהב מאיר, לא כדאי לך לנסות. אבל פרשת השבוע, פרשת שלח, חטא המרגלים, הפולמוס הציבורי הראשוני, הראשון בהיסטוריה על ארץ ישראל, והוא אמוציונלי במיוחד, אוהו כמה זה קשור. זה פשוט מדהים. טובה הארץ מאוד מאוד. אז זה היה קול של מעטים מול רבים, שני מרגלים, יהושע וכלב, נגד כל עם ישראל. היום, אלפי שנים אחר כך, כל ילד שצורך חדשות יודע את זה. טובה הארץ מאוד מאוד. כוח עצום, ישראל. כן, אני חושב שהארץ באמת טובה מאוד. כן, אני חושב. חייב להסכים איתך בנקודה הזאת. הארץ. הארץ טוב מאוד. לא, אתה יודע, גם על... כן, אגב. הארץ כולה. לא, שווה גם להזכיר אותך שהלכו לטור את הארץ. מן הים לירדן. לא נסעו לחוף, לתל אביב וזה, נסעו ליהודה ושומרון. צועקים עליי שאני צריך לקפל. תפי תל אביב. לא טוב לכם שאני פה. אני תמיד טוען שמי שאומר ש-30 שנה הייתי דתי לא יכול להשתחרר מזה. מה יש בו שאין בי? אתם יודעים מה אני נעלבתי. אז עכשיו אני רק אפרד מאורלי רפפורט המצוינת. תודה, איתמר. דוקטור לימור סמימיין דרש שהגיע קרבית כי יצא מבידוד. בואי, תשני איזה סיגריה בחוץ. יהיה בסדר. חס וחלילה. ישראל. תודה רבה, ישראל מאיר. וביני אשכנזי, היית מעולה, ותודה רבה ש... תודה לך על ההנחיה הנהדרת. תודה. ותודה גם לכם שצפיתם בנו. ינון יחזור ביום א', הוא כבר יצא מהבידוד והכל יהיה בסדר. אחרינו, האולפן הפתוח, נכון? עם בועז גולן, כמו תמיד. תודה וערב טוב.